שלום, אני עמרי קרן לפידות מיוגנד פוטו וידאו, הבית המקצועי של הצילום הישראלי, והיום אנחנו עם קפצ'ר וואן, אחת מתוכנות העריכה הפופולריות ביותר בעולם, תוכנה חזקה מאוד, עם יכולות מדהימות, אבל עם גרסת האייפד שלה. בואו נתחיל ונראה מה התוכנה הזאת יודעת לתת על מסך המגע הקטן. קדימה. כשפייז 1 יצרה את תוכנת הקפצ'ר 1 לאייפדים, היא עשתה מעשה מעניין. היא לא העתיקה פחות או יותר את אותו ממשק המחשב הוותיק והמוכר של התוכנה אל האייפד, אלא הלכה ועיצבה את כל התוכנה מחדש. בסרטון הזה נעבור על העיצוב המחודש ונדבר על האם ואיך הוא מתאים לאייפד ולאיזה סוגי עבודות הוא מתאים. אני הורדתי לאייפד כבר מספר עבודות ויש לנו את המצלמה הזאת שיושבת ומצלמת את האייפד שלי. בניגוד להרבה סרטונים של עריכת דימויים וכיוצא בזה, אני לא מראה צילום מסך מהאייפד, אלא את האייפד עצמו, ותכף נראה למה זה מאוד חשוב. אז קודם כל, השלב הראשון הוא להוריד את התמונות מהמצלמה אל האייפד. אנחנו ניקח את כרטיס הזיכרון, נשים אותו בקורא כרטיסים. כאן זה הקורא הנהדר של פרוגרייד שמיועד ספציפית לאייפדים ולמחשבים עם חיבורי USB-C. קורא מהיר ומצוין, אני אצרף כאן סרטון שבו אני מסביר עליו, סרטון מהתקופה שבה הקורא הזה יצא, אני מאוד ממליץ עליו, במיוחד למי שעובדת או עובד עם אייפד, גם כרטיסי SD וגם כרטיסי מיקרו SD. אז אם יש לכם או לכן גם מצלמה מסורתית וגם רחפן, גם מצלמת 360, גם GoPro, גם מגוון גדול של ציוד שעובד עם כרטיסי מיקרו SD, הקורא הזה יכול לשרת אתכם בצורה הטובה ביותר. וזהו, בואו נפסיק לדבר עליו עכשיו ונלך לדבר על התוכנה. כאמור, הורדתי את הכל מהקורא אל התוכנה, עכשיו אפשר להוציא אותו. ועכשיו בואו נראה איך העסק עובד. קודם כל יש לנו כאן תמונות רוב מהפוג'י GFX 100S, מצלמה שמייצרת קבצים מאוד כבדים, והאייפד שלי הוא לא האייפד הכי חדש בשוק, מדובר באייפד פרו 13 אינץ' לדעתי מהדור השלישי, זה אומר בלי מעבד M1 וכיוצא בזה, אז לא קל לו עם הקבצים האלה ובכל זאת הוא מתמודד איתם בגבורה. דבר ראשון, יש לנו כאן את ספריית הקבצים, כרגע היא מסודרת לפי תאריכים, יש פה גם קובץ אחד שצילמתי ממש היום. אני הבאתי את קובצי הרואו בלבד, למרות שאפשר להביא גם JPEG'ים, גם רואו, אפשר לעבוד עם הכל בתוכנה, אבל כמובן שהיא עובדת הרבה יותר טוב עם קובצי רואו, שם היא באמת יודעת להראות כמה היא יכולה לתת. בואו נעבור, נלך לתמונות. מהרגע שעברתי אל התמונה, נפתח לי פה הממשק, אפשר לקרוא לו ממשק העיבוד של התמונה, וקפצ'ר וואן סידרה את הממשק הזה בצורה יפה מאוד, שמתאימה לעבודה של אייפד. אני כמעט לא מוצא מה לעשות עם המקלדת, זה ממשק שמקדם עבודה עם הידיים, כי לא לכולנו יש מקלדת ולא תמיד נרצה לעבוד איתה, לפעמים פשוט נחמד לעבוד עם המכשיר הזה בשטח. אז יש לנו כאן למטה סטריפ עם כל התמונות, אפשר לעבור בין התמונות, אפשר לראות כמה מהר זה קורה, אפשר כמובן כמו שעוברים בין תמונות במכשירים ניידים עם מסך מגע. ומצד ימין יש לנו את הכוכבים שאפשר לתת, כמה שנרצה לכל תמונה, ותיוג צבעוני כדי שנוכל לסדר אחר כך יותר טוב. בנוסף כמובן שאפשר להיכנס אל התמונה, אני מניח שיקח איזה רגע, יפה, הוא בונה את הפריוויו מאוד מהר. זהו, אז אפשר להיכנס לתמונה, אפשר גם לראות מה GFX 100 יודעת לעשות. וכמובן לצאת בחזרה, לחיצה אחת על התמונה, תביא אותה למלא את המסך, עדיין אפשר להעביר בין התמונות, ולחיצה נוספת תחזיר אותנו למסך הבית. כאן למעלה יש לנו היסטוגרמה צבעונית, ההיסטוגרמה הנהדרת של Capture One, ו... כאן יש לנו את כל מצבי העריכה השונים שמסודרים בסדר מאוד הגיוני לעבודה. אז הראשון הוא התיוג, וכאן אנחנו עוברים לפריסטים או סטיילס, סטיילס שיש בקפצ'ר 1. אפשר לייצר בעצמנו, אפשר לקחת ממה שיש לתוכנה להציע. באמת יש לנו פה אין ספור פריסטים וסגנונות וזה ופילם גריין וידה ידה ידה. אפשר כמובן להפעיל יותר מאחד כל פעם, וזה מאוד מעניין, זה נותן לנו בגדול להתחיל את התמונה מאיזושהי נקודת פתיחה מעניינת. בפריסטים יש לנו כל מיני פריסטים לפי אקספוז'ר, לפי חשיפה, צבע וכיוצא בזה, נפתח נניח את החשיפה ונראה, יש לנו simple black and white, black and white with low contrast, יש פה מגוון אפשרויות,
color editor, אפשר להיכנס לblue only וכיוצא בזה. שחור לבן, יש פה מגוון אפשרויות של שחור לבן, חידודים למיניהם, film grain, מה שיכול להיות מאוד נחמד אם נרצה לשוות לתמונות שלנו מראה פילמי עם איזושהי גרעיניות, או קצת לשים את הגרעיניות כדי לחסות על רעש דיגיטלי שיש בתמונה. אז התוכנה פותחת את מהלך העיבוד בבחירה של preset או פרופיל, אפשר גם יותר מאחד, ואחריו נמשיך הלאה. כאן יש לנו את רוטיישן או קיסטון. רוטיישן זה כמובן ליישר את התמונה, וכאן אנחנו מתוודות ומתוודים לכלי הסקאלה הנהדרת הזאת שיש בצד ימין של המסך. זאת סקאלה שתשמש אותנו כמעט לכל הכלים בתוכנה, ומאפשרת פשוט עם תנועה של האגודל להזיז את מה שזה לא יהיה. זה יכול להיות אקספוז'ר וזה יכול להיות ישור של התמונה, ואפשר בדאבל טאפ, דאבל קליק, להחזיר אל האפס. יש לנו פה, אפשר ליצור פריסט, אפשר לבחור אספקט ריישיו, נניח תמונה מרובעת, 1 על 2, 1 על 3 ועוד כל מיני, ואפשר כמובן לסובב את התמונה על הציר. עכשיו בקיסטון אפשר ליישר קווים, בצילום נוף זה לא יותר מדי קריטי, אבל בצילומי ארכיטקטורה, דברים כאלה, זה יכול להיות סופר חשוב. ולפני שנתחיל את העבודה היצירתית על התמונה, Capture One אומרת לנו, בואו רגע נראה שהכל מיושר, שהאופק במקום, שהקווים ישרים. נעבור לשלב הבא. זה שלב העריכה, הוא דומה מאוד לדבלופ נניח של לייטרום, אבל כבר אפשר לראות שהתוכנה הזאת עובדת באופן שונה מלייטרום. אז קודם כל יש לנו כאן את המג'יק וונד, מטה הקסם, תרגום ישיר, נוסיף את ה-white balance, אפשר לבחור מה בדיוק הוא יעשה, יש לנו כאן white balance, חשיפה, קונטרסט ובהירות, high dynamic range, בואו נעשה רגע auto-adjust ונראה מה זה עושה. עשה מה שעשה. עכשיו, אחרי שהפעלנו את זה, עדיין יש לנו שליטה על כל משתנה בנפרד. אם נלך לאקספוז'ר, ברגע שהאקספוז'ר כאן כחול, הסקאלה כאן תשפיע על האקספוז'ר. אפשר לראות שלוקח לה קצת זמן, שוב, בגלל שזה קובץ מאוד מאוד כבד. אם נרצה קונטרסט, הסקאלה תשפיע על הקונטרסט. ברגע שאני מוריד את היד מהסקאלה, האפשרויות חוזרות לי. Brightness, Saturation וכיוצא בזה. אפשר ללכת ל-White Balance, אפשר ללכת לפריסטים של התוכנה, ואפשר גם לדגום. כרגע אין לי יותר מדי ממה לדגום, אבל בגדול יש אפשרות כזאת. לא נתן לנו משהו יותר מדי טוב. בואו נלך ל-Custom ונלך ל-Daylight. זה נראה כנראה הכי טוב, ואפשר שוט, זאת אומרת כמו שהתמונה צולמה בשטח. בגלל שזו מצלמה של פוג'י, יש לי כאן פוג'י פילם סימוליישנס, ברגע שאני אלחץ על האוטו אני יכול לבחור מכל הסימולציות שיש במצלמה. בוא נשים רגע נוסטלג'יק נג, נראה איך הוא נראה, בדרך כלל הוא יפה לתמונות בגוונים האלה. אפשר לבחור גם בקלאסיק כרום אם נרצה משהו קצת יותר טון דאון. אפשר לעשות אקרוסים עם כל מיני פילטרים שונים, כאן דווקא ממש רואים מה פילטרים שונים עושים לתמונה. אפשר ללכת גם לסטנדרט. Black and White נותן לנו את כל האפשרויות של Black and White. אפשר לשלוט בערוצים הצבעוניים אחד אחד וממש לשנות כל דבר. אני הולך לחבות אותו, פשוט כי יותר קל להדגים על דברים אחרים. עכשיו אפשר לראות שבאקספוז'ר כאן יש לנו נקודה כחולה וגם ב-HDR, וזה בגלל שהמג'יק וונד נגע בהן. נלך לאקספוז'ר, אפשר כמובן בלחיצה כפולה להחזיר הכל לקדמותו, גם את הברייטנס, ואז לשחק מחדש. תן טיפה קונטרסט. HDR זה שם קצת מטעה אם הגענו מלייטרום, אבל מדובר ב-whites וב-highlights, ב-shadows וב-blacks, או במחשכים ובמבהקים, ואפשר לשלוט בכל אחד מהם ספציפית. בואו נראה רגע, נשים את ה-shadows ב-0, אולי קצת נפתח אותם. למטה זה פותח ולמעלה זה סוגר, צריך איזה שנייה של התרגלות לזה. ה-highlights נוריד עוד טיפה. זהו, ואפשר לשלוט בהכל, אני לא רואה סיבה לשלוט בבלקס ובזה. ואפשר לגלול למעלה, יש לנו פה clarity, dehaze, color editor שהוא קצת מורכב, אני לא הולך לדבר עליו עכשיו, ווינייט אם ממש נרצה להוסיף או לרכך וינייטים.
בגדול, אלה האפשרויות, וברובריקה האחרונה יש לנו את החידוד, הפחתת הרעשים, פיל גריין ומוארה. אין לי כאן מוארה בתמונה להראות, אבל יכול להיות שזה מוריד אותו בצורה יעילה, אין לי איך לבדוק את זה. עוד דבר נחמד שיש לנו בתוכנה זה את האפשרות להעתיק פריסטים ולהעביר אותם לתמונה אחרת. נניח להעתיק פה, adjustment copied, ועכשיו אני יכול להוריד את מה שעשיתי לתמונה הזאת וגם לתמונות אחרות. זה קצת כמו הסינכרון של לייטרום, זה מאוד נחמד. אז הקפצ'ר וואן מציע לנו מגוון אפשרויות מאוד גדול ויכולת מאוד אינטואיטיבית לעבוד על התמונות, וזה בעיניי סוד הכוח של התוכנה הזאת, כי מה שקפצ'ר וואן למעשה עשתה כאן זה הבינה היטב שאייפד הוא לא מחשב. וזאת אמנם נראית כמו הבנה מאוד בסיסית, אבל לא ניכרת בהרבה תוכנות. התוכנה הזאת מעוצבת לעבודה על אייפד, ואייפד עובד שונה ממחשב, עובד לצרכים שונים ממחשב. מחשב מתאים יותר לבנייה של ארכיונים גדולים, לעבודה עם הרד דיסקים חיצוניים, לעבודה מול שולחן, עם מסך גדול, לא בהכרח לעבודה מהדרך, ואומר את זה מי שעובד המון עם לפטופ מהדרך. בניגוד לזה, אייפד מתאים מאוד לעבודה כזאת מהדרך, ממקומות לא נוחים, ממקומות שאי אפשר לעבוד בהם. כל מה שצריך זה להכניס קורא כרטיסים, להכניס את הכרטיס ולהתחיל לעבוד, ומאוד קל גם לשחרר את התמונות הלאה לכל מקום שנרצה, פשוט להעביר לאייפון או עם האייפד שלכם או שלכם עם כרטיסים, פשוט לשלוח את התמונות לכל מקום. יש לנו כאן פריסט ספציפי ל-Web Optimized או Instagram Optimized, שנותן לנו רזולוציה קטנה ואיכות דחיסה קצת יותר דחוסה, כדי שאפשר יהיה להעביר את זה בקלות, וזה נותן לנו פלטפורמה לעריכה מהירה, מאוד נוחה, אינטואיטיבית, וזו הבשורה הממש מעניינת בתוכנה החדשה הזאת. היא משתמשת בכל הדברים הנהדרים שהאייפד נותן לנו, כדי לספק לנו חוויה שונה מהגרסה הדסקטופית של התוכנה, ובכלל, מגרסות דסקטופ אחרות, וזה בעיניי הכוח שלה. זה גם מקום טוב להזכיר, שאם אהבתם או אהבתם את מה שהיה כאן בסרטון, תנו לנו לייק, אולי אפילו פרגנו באיזה סאבסקרייב, כדי שנדע אילו תכנים שווה להמשיך ולהכין לערוץ. מיוגנד פוטו וידאו, עם גרסת האייפד של הקפצ'ר וואן, תוכנה חזקה, אינטואיטיבית, מהירה ומותאמת בצורה מדהימה לעבודה על האייפד. אני עמרי קרן לפידות, להתראות.